שלום, אנו פני גל, דוד ודורן, סטודנטים לווטרינריה שבאוניברסיטה העברית. במסגרת הקורס רווחת בעלי חיים אנו מציגים סרטון זה בכדי להציג נושא אשר איננו בטוחים שקיימת עבורו מספיק מודעות. הנושא עליו נדבר הוא הנשרה כפויה. מה זה אתם שואלים? ובכן, בכדי לענות על כך נצטרך קודם להסביר מעט על ענף הלול בארץ. ענף הלול בישראל הוא ענף חקלאי שמחולק לשתי שלוחות עיקריות, פטמים ומטילות. בין השלוחות ישנם הבדלים רבים הכוללים הבדלים במטרות הגידול, בטיפוח הגנטי, באופן הגידול ותזונה. שלוחת הפטמים מטרתה ייצור בשר עוף, ושלוחת המטילות מטרתה ייצור ביצי מאכל. בשלוחת המטילות מחזור גידול נמשך כשנה וחצי עד שנתיים כתלות בהנשרה כפויה, בסופו הלהקה מושמדת. הטיפוח הגנטי בשלוחת המטילות מתבסס בעיקרו על הטלה מרובה, ומחזור הטלה ארוך כדי לספק את הביקוש בארץ לביצים גדולות ולבנות. בשלוחה זו יש שימוש בנקבות בלבד, ולכן כל הסחרים מושמדים בסמיכות לפגיעתם. כיום מטילה נחשבת טובה, מטילה כביצה ביום, כ-340 ביצים בשנה. עקומת ההטלה של תרנגולות מטילות איננה לינארית. כלומר, בתחילת חייה של התרנגולת ישנה עלייה מהירה בתדירות ההטלה, ואחרי מספר שבועות הגעה לפלטו. אך בשלב מסוים במחזור הגידול, עם התבגרותה, ישנה ירידה בקצב ההטלה. על מנת לחדש את עונת ההטלה ולשפרה, מתבצע ההליך הקרוי הנשרה כפויה. הנשרה כפויה היא ההליך שמתבסס על התנהגות טבעית. תרנגולת בטבע לפני החורף, בסוף עונת ההטלה נכנסת להליך בו היא מרהיבה את עצמה, וכתוצאה מכך ישנו עיבוד נוצות ומסת גוף. הליך זה נמשך כ6 שבועות וכולל שינויים הורמונליים, עלייה בהורמוני התיירואיד וירידה בהורמוני המין, הגורמים לריסטארט של מערכת המין, שלאחר מכן מתחדשת ומאשרת כניסה למחזור הטלה נוסף. בענף החקלאות תקופים את ההנשרה כאשר המטילות מגיעות למדדים כלכליים ויצרניים בעייתיים. התהליך הכפוי נמשך גם הוא כ6 שבועות, אך בצורה פחות הדרגתית וכולל קיצור יזום של שעות התאורה וצורות הרעבה שונות. השיטה כיום מתבססת על אי מתן מזון מוחלט במשך 10 ימים. קיימות שיטות נוספות, פחות נפוצות, אך ההרעבה המוחלטת שקיימת כיום מועדפת על החקלאים בעיקר כי היא זולה וקלה יותר טכנית לביצוע. בסיום ההליך התרנגולות נכנסות למחזור הטלה חדש שמתבטא בעלייה בהטלה ועלייה בגודל הביצה. בשונה מתהליך בטבע, התהליך כולל עקה וסטרס רב עבור העופות, תוך כדי סיכון בבריאותן. ישנם מחקרים שמתארים שבמהלך התקופה, כתוצאה מסטרס, ישנה עלייה ברגישות לזיהומים, ביניהם סלמונלה. מעבר לכך, ישנן פעמים בהם במהלך התהליך יש מקרה מוות לא מבוטל. כיום, בשנת 2020, הליך ההנשרה הכפויה אסור לביצוע באיחוד האירופאי, בעקבות לחץ ציבורי וחשיבה על רווחת העופות. לעומת זאת, בארצות הברית, במרבית המדינות לא קיים איסור דומה. בישראל, לפני כ2 עשורים, החל ויכוח סוער אודות איסור ביצוע ההליך, אך עם זאת כבר שנים שהנושא לא מתקדם, על אף שסותר את 5 החירויות שקובעות כי לבעלי החיים צריכה להיות חירות מרעב, צמא ותזונה לקויה, ולכן עדיין מבוצע בשגרה. בניסוי שנערך נמצא כי לאחר ההנשרה חלה עלייה בשיעור ההטלה, עובי הקליפה, גודל הביצה וכמות החלבון בביצה. כל זאת בנוסף לכך שההנשרה הכפויה מונעת המתה מוקדמת של תרנגולות שביצועיהן נחלשו ותדירות ההטלה שלהן ירדה. מחקר נוסף השווה בין שיטת הרעבה כפויה על ידי צום מוחלט לבין שיטת הזנה חלופית, דלת קלוריות הכוללת אספקה חופשית של סובין חיטה לתקופה של 10 ימים. תוצאות הניסוי הראו הפחתה מובהקת של סלמונלה וייצור נמוך יותר של הורמוני סטרס אצל מטילות שקיבלו סובין חיטה, בהשוואה לאלו שהיו בצום מוחלט. בנוסף לכך, באותה קבוצה התקבלו יותר ביצים ומשקל כל ביצה היה גבוה יותר. במחקר גם נראה שעל אף מה שנהוג כיום בתעשיית הביצים, לגרום לירידה של 25% ממשקל התרנגולות כדי שההנשרה הכפויה תהיה יעילה, כאשר ההנשרה הכפויה בוצעה בהזנת סובין חיטה, התרנגולות השילו 19% ממשקלן, ובכל זאת נמצאו ערכים טובים יותר בכל הפרמטרים. כאמור, בישראל הנשרה כפויה הוא הליך נפוץ שמתבצע באמצעות שיטת ההרעבה המוחלטת. אנו מודעים לכך שלכל שינוי בביצוע ההליך יכולות להיות השפעות משמעותיות עבור התרנגולות בתעשייה והן על המגדלים. עם זאת, אופן ביצוע ההליך היום פוגע משמעותית ברווחת התרנגולות. בשלב זה, במידה וישנן שאלות, נשמח שתשלחו לנו אותן. שאלה טובה, איסור על ביצוע הנשרה כפויה מצד אחד יפחית את הסבל והעקה שהתרנגולות חוות בעקבותו, אך מצד שני הוא ידרוש שימוש במספר רב יותר של עופות בשנה, מה שגם יביא לעלייה בשיעור אפרוחים סחרים שנגרסים ועוד. כך שבהסתכלות רחבה יותר, אנו מאמינים כי ישנה עדיפות לבצע את ההליך, אך בשיטות מפחיתות סבל. נכון, זהו הליך שמקור בפיזיולוגיה טבעית של תרנגולות. אך עם זאת, התרנגולות בהן משתמשים בתעשייה שונות מאוד מהתרנגולות בטבע.
למשל, תרנגולת בטבע מטילה כ-12 ביצים בשנה. לעומת זאת, תרנגולת בתעשייה מטילה כ-340 ביצים בשנה. כלומר, הפיזיולוגיה שלה השתנתה באופן משמעותי במהלך הביות. לכן ההשוואה בין התרנגולת בטבע לעומת התרנגולת בתעשייה אינו תמיד אמין או אפשרי. כמו כן, תהליך ההנשרה בצורה מסחרית שלו אינו הדרגתי כמו בטבע. כן, ישנה עבודה בחברות הטיפוח לייצר מטילות בעלות מחזור הטלה ארוך יותר, ואפילו כבר קיימות תרנגולות בעלות מחזור הטלה של 100 שבועות ללא הנשרה כפויה. עם זאת, לא יודעים עדיין את ההשפעות הנוספות שיכולות להיגרם כתוצאה מהטיפוח הגנטי הזה. לכן, דעתנו האישית היא שכל עוד יש צורך בביצוע הליך הנשרה כפויה, יש לבצעו בצורת הזנה דלת אנרגיה, כדוגמת סובין חיטה, ובמקביל לאסור את שיטת הערבה המלאה. אך במידה ובשלב מסוים להליך ההנשרה הכפויה תהיה יעילות נמוכה, יש לאסור אותו באופן מוחלט.